ערב טוב ליטל, אכן מתחממים פה על הקווים יחד עם ארנון איטיאל ועם ארי שביט. פתיח, תודה רבה לך ליטל שמש ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית השנייה שלנו השבוע. ערב טוב לארנון איטיאל. אהלן, מעניינים. סופר, סמן, אנחנו שמחים לארח אותך. תודה. וערב טוב לארי שביט. ערב מבורך. ארי, תשמע, שאתה הגעת לפה, אני ראיתי שהולך לפניך כמו מרכבה, זעם, נבואת זעם. מיד אני ארגיע את עצמי, אבל אני מודאג. למה אתה מודאג? אני מאוד מודאג. תראה, אני פה ובמקומות אחרים, הייתי מהראשונים ובעוצמה גדולה לשבח ביג טיים את מבצע החיסונים, ועדיין זה בעיניי מבצע מדהים של ישראל, של מערכת הבריאות, של ראש הממשלה, של המערכת, באמת, כולנו סיבה עמוקה לגאווה, וזה עדיין נכון. אבל בעצם מה קרה? בחודש דצמבר קרו שני אירועים שמשנים מציאות. אחד, מבצע החיסונים, 9 בדצמבר נוחתים החיסונים הראשונים בארץ. ב-20 בדצמבר מתחילה... עונן, זה מפריע. ב-20 בדצמבר מתחילה המוטציה הבריטית, ואנחנו בתחרות מטורפת בין המוטציות לבין החיסונים. ובשעה שלפני חודש הייתי יותר אופטימי, היום אני חושב שהכישלון בהתנהלות מול המוטציה, העובדה שהסגר הוא לא רציני, והעובדה שהמוטציה יותר מסוכנת ממה שחשבנו, יוצרים סיכון אמיתי לתחרות. איזה מוטציה יותר מסוכנת? כרגע מה שיש לנו כרגע בארץ זה מוטציה הבריטית. ברור שעניין המוטציה... אתה בעצם רומז שהיא לא רק יותר מהירה, היא גם יותר אלימה. נכון, תשמע, אנחנו רואים פה מצב, אם, תראה, אני לא מומחה, אבל אני מומחה למומחים. אני משתדל של לעשות את העבודתי כעיתונאי, אני מדבר עם המון המון מומחים רציניים, אני גם בודק את התחזיות שלהם, אני רואה מי רציני ומי לא. והערכות לפני חודשיים, כשהתחילו החיסונים, זה שאם 2 מיליון אנשים יהיו מחוסנים בישראל, אז בעצם הבעיה לא תהיה כל כך גדולה. נכון. זה לא נכון, כי המוטציה הבריטית וההתפשטות הכל כך מהירה שלה, והאלימות שלה, העובדה שהיא פוגעת גם בצעירים. היא מתגברת על החיסון? לא, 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 לא. זה לא מה שאמרתי. אבל אמרתי שהתפיסה שלפי החיסון של 2-3 מיליון אנשים ייצור חומה מול המחלה קרסה, ולעומת זאת, לחיסון עדר אנחנו לא יכולים להגיע, ולכן אנחנו בתחרות מטורפת שיש לה קודם כל משמעות על הבריאות, אבל גם על המצב הלאומי ובוודאי על הפוליטיקה. ולכן אם אני מבין אותך נכון, מה שראש הממשלה צריך לעשות עכשיו זה סגר מיידי ומוחלט אמיתי ורציני. אני חושב שקודם כל לטובת מדינת ישראל, מה שנדרש הוא סגר אמיתי, לא הדבר המצחיק הזה, העצוב הזה שיש לנו עכשיו. עכשיו אני אומר, סגר זה לא פתרון כאילו אופטימלי, אבל בסוף בסוף שאתה רואה מה קורה בעולם, אני אומר, בעולם מה שאתה קורא, או סדר או סגר. מדינות נורא, שנייה אחת, מדינות נורא מסודרות, כמו המדינות המזרח אסיאתיות, יכולות להסתדר בלי סגר. אין אף דמוקרטיה פתוחה שהיא לא מדינת אי לגמרי, שהיא מצליחה בלי סגרים. עכשיו, מה אנחנו עשינו? במקום לעשות סגר אחד אמיתי עד הסוף, שמוריד את מספר המקרים ל-200-300, ואז מרכז קטיעה יעיל שמטפל בזה, שזו התפיסה היחידה שעובדת, אנחנו כל פעם מתקרבים לפתרון, מתעייפים, ארנון. המחלה פורצת ומשתלטת, והכישלון, רק אסיים את זה, הסגר השלישי הוא נכון לעכשיו כישלון גדול, והכישלון הזה מאיים על ההישג של מבצע החיסונים. טוב, תראה, דבר ראשון, אתה יודע, אתה יכול להתאים את המילה כישלון ככל שתתאים, אבל בסוף, מה שאנחנו רואים מסביב זה לא כל כך כישלון, זה סוג של הצלחה, אפילו סוג של הצלחה פנומנלית. זה דבר אחד. הוא לא אומר את זה, תקשיב, אני לא, הוא אומר שחיסונים מצליחים. אבל אי אפשר להתכחש, אני דווקא אזורך. אי אפשר להתכחש למספר הנדבקים, למספר החולים ומספר המתים שעולה בהתמדה. 1,300 מתים בחודש, זה לא הצלחה פנומנלית. הכל בסדר, אני לא אומר, הדברים שאתה אומר הם נכונים. אותי מעין דבר אחד, אתה חושב שמה, שהוועדות ואלה שמחליטים, הם לא יודעים את מה שאתה יודע? אני חושב, למה, תראה, קודם כל, אני מרשה את זה. אם אתה אומר שצריך עכשיו סגר רציני, למה זה לא קורה? עיתונאי צריך להגן על מקורותיו. אני אומר לך בזהירות, כן. שלערכתי, כל הצמרת המקצועית הרצינית של משרד הבריאות, קודם כל, בוא תרשה לי לשבח רגע, דיברנו על זה, אני רוצה לשבח. איש שלא משבחים אותו בגלל, את השר יולי אדלשיין, שלדעתי הייתה לו עקומת למידה מדהימה, ואני חושב שהוא מגלה אחריות בלתי רגילה. ואני מאוד מאוד מעריך באופן מאוד עמוק את שרון אלרועי פרייס, שתוקפים אותה מכל עבר, ולדעתי היא מקצועית, היא מייצגת איזו ישראליות מקצועית ונכונה. והיא לא חייבת לתת פלן בי כמו שדנה וייס תקפה אותה. היא לא מתחנפת, לא ימין ולא שום דבר, היא נקייה עניינית.
אבל אני אשאל אותך שאלה. ואת הפרויקטור נחמן אש, אני חושב שיש שם היום צוות שאין בו פוליטיקה, אין בו אגו ענייני, אני חושב שהצוות הזה מאוד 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 מודאג, ואני חושב שגם ראש הממשלה נתניהו מבין את הבעיה, ולא מצליח לממש את ההתמודדות איתה עד הסוף. הוא כזה מתמודד איתה באופן חלקי. לכן אני חושב שכל... אבל שואלים אותך ככה, ארי, שנייה, שואלים אותך כזה דבר. בסדר, הסגר הוא לא באמת סגר, בוא נהיה אמיתי, מי שהולך בתל אביב ובגוש דן, זה סגר פקקטה סגר, הכל פתוח, בצורת כאלה ואחרות. יגידו לך אנשים, אוקיי, 2 מיליון אתה צדקת, באמת ציפינו שזה יהיה בסדר, נגיע ל4 מיליון, 5 מיליון מחוסנים, ויהיה בסדר, אז לא צריך סגר, ואנחנו נסתדר, נמשוך עוד חודש ככה, עוד חודשיים, וכולם יהיו מחוסנים, הבריטית לא מתגברת על החיסון, אני חושב שאם לא היה לנו סגר, הסגר החלשלוש הזה שיש לנו שם, אם לא היה לנו סגר, היינו במספר כפול של מאומתים, מספר כפול של חולים קשה, ומערכת הבריאות הייתה, מה שאני אומר לך עכשיו הוא ציטוט מאנשים שאני הכי מעריך, המקצוענים הכי רציניים. עכשיו, אם אנחנו, בוא אני אעשה את זה רגע, אני אעשה לך משפט דרמטי. כשאני רואה את הדיבורים, שביום שישי מדברים לסיים את הסגר, אני אומר, כל המערכת הפוליטית בישראל מטורללת. יצא מדעתה. טוב, זה קונסנדוס, במצב נוכח, אז נוכח... תגיד את זה לכחול לבן, סליחה שאני מכריז פוליטי. מי שמונע את זה לראש הממשלה, בקטנה, כן. יש כאן למישהו ספק, אם היינו דיקטטורה, אם היה כאן בעולם אחד שמחליט, חס וחלילה. יש לך ספק שמה שהיה קורה כאן זה סגר מוחלט והרמטי וכמו שאתה רוצה בדיוק? אז תשמע, אני לא מוכן אפילו לדבר על זה כי אני דמוקרט, ואני בואו בדיקטטורה, כל מיני דברים מסדרים יותר טוב. לא, אבל יש גם טעם לדבר על הסיבות למה זה לא עובד. קודם כל, בואו נחלק את זה, אוקיי? אתה רוצה כחול לבן? ההתנהגות של כחול לבן, ואני הייתה לי הרבה סימפתיה לכחול לבן, עד שעשתה כל מיני טעויות ועושה טעויות, ואני מוכסב ממנה והכל, אבל יש לי סימפתיה. ההתנהגות שלה פופוליסטית, לא אחראית, ושאורייתית. אין לי מילה. אי אפשר להסביר את זה. אני יכול להציע לך מילה. פושעת. בנתונים הנוכחיים. אז איך ראש הממשלה יכול לכפות סגר אם אין לו מספרים? יושבים המומחים הרצינים ואומרים לקבינט את האמת, ויושבים שרי כחול לבן, וכל מיני שרים אחרים, לא רק הם, אבל הם, ומובילים קו פופוליסטי שטחי חסר אחריות, זה שערוריה בעיניי. אז איך ראש הממשלה יכול להעביר? באמת אני שואל אותך. אז קודם כל, ראש ממשלה, אין לו אצבעות. אז קודם כל, בוא נדבר עכשיו. אני אומר, נתתי לנתניהו ואני נותן לו קרדיט עצום על מבטח חיסונים. נתניהו גם נושא באחריות לכישלון לדובאי ונטבג ולאי עמידה מול המוטציה. זה טעות שבאמת היא מדהימה. כמו שהוא הצליח בתחום אחד, הוא נכשל בתחום אחר. עכשיו הוא, אני חושב שמבין את המצב, הוא מגיב באיטיות, ואני חושב שאין לו ברירה, אלא עוד השבוע, לפני יום שישי, ציבורי, ברור, שמבהיר שככה אנחנו לא יכולים, הסגר צריך להחמיר אותו. עכשיו, יש פה בעיה אחרת, שכן קשורה לאחריות של נתניהו, שהפוליטיקה, ההתפרקות הזו של החברה, החרדים והמפגינים והשמאל והימין, כל הדבר הזה שנתניהו יש לו אחריות עליו, היא מקשה מאוד על ניהול הסגר. זה נתניהו, אתה יודע מה, בוא נראה ציוץ, בוא נראה את היועץ המשפטי שעכשיו כופה על עיריית ירושלים, כל מיני דברים, בוא, אתה יודע, זה לא... בוא נראה, בבקשה, אתה רוצה לקרוא, איתי, בבקשה. תשמעו, זה דבר מדהים. פעם היו פה כללים איך עושים הפגנות. רישיון, שעות, רעש, איפה כן, איפה לא, חסימת כבישים, התעילה למאסר, הקמת מעל קבע לא עלתה על דעתו של אף אדם שפוי. במסגרת הגיבוי המוחלט של ברכת המשפט להפגנות באלפור, הכל נמחק, הכל מותר. באמת תעלומה, למה זה קרה דווקא במחאה הזאת, כותב את הדברים, רוני איתן. תשמע, הוא אומר לך פה הציוץ, היועץ המשפטי בא לעיריית ירושלים, ואומר להם, אני כופה עליכם להשאיר מעל. אז כולם רואים את התמונות של החרדים. רוצה ביקורת על היועץ? כל כמו היועץ המשפטי יש... לא, אני יודע מה אני רוצה, אני רוצה להגיע לאמת. לצערי הרב, יש די ביקורת על כולם. בוא נדבר על המשפטנים. יש שעוריה מדהימה עם המשפטנים עכשיו, שהם, הבעיה עם חוק הכנסות לא הייתה רק החרדים. הבעיה שהמערכת המשפטית חשבה שזה דרוקוני מדי, כאילו שלא מבינה שזה מצב מלחמה. היא חשבה שכנסות שעשרת אלפים עשרים אלף שקל. זה היה דבר, היה מזמן, הייתה בו ברית בין החרדים לבין המשפטנים, לא ללכת. עכשיו צריך להבין, אני ליברל ובעד זכויות אדם, אבל כשנלחמים על הבית, עושים מעשים קשים, עושים פולים בוצר, והמשפטנים לא נתנו את זה. אתה מדבר על מחאה, בוא אני אגיד לך. הייתה פה, אפריל לדעתי, מחאה, שהתחילה מחאה, הפגנה יפהפייה. אתם ודאי לא אהבתם אותה נגד נתניהו, אבל עמדו אנשים במרחק של 2 מטר אחד מהשני, איזה 1,000 איש. זה לג'יט. אז אני אומר, ככה המחאה הייתה צריכה לראות. אבל היא לא נראית ככה. אני מסכים. היא לא נראית ככה. אני מסכים. אז אני מבין למה חרדים, שהם רואים שההפגנה היא ככה, הם ככה, ואנחנו בתרלול שכולם מוצאים יוצאים את אותם. אתה יודע מה, אני חושב, נגיד כל מה שאתה אומר זה נכון, והאמת שעם חלק גדול מהדברים שאני מסכים, יש כאן איזה מישהו שאנחנו קצת מתעלמים ממנו, איזה מין מישהו שהוא חסר ישע כזה, שהוא מחכה שיחליטו מה עושים איתו, וזה הציבור הישראלי. אני אומר, גם אם אתה צודק,
וגם אם יש לו דברים לעשות, בואו חבר'ה, כל אחד שיבדוק את עצמו, כי אנחנו לא פיקס 100%, בסדר? בואו, אנחנו מסתובבים פה, יש הפגנות, יש לוויות, יש לנו המון דברים ש... אתה יודע, המשטרה... בסדר, הוא מדבר על התפחות החברה הישראלית, אז מה נעשה? בואו אני אתן לך... כל מה שאני אומר, זה עם כל התפות המוסר, גם התפת מוסר קטנה לציבור הישראלי, אז בואו אני אתן לך תשובה. כי אנחנו לא עושים את מה שאנחנו יכולים. אז אני אתן לך תשובה. קודם כל, תשמע, אנחנו ישראלים, אנחנו כשאנחנו טובים, אנחנו הכי טובים בעולם, וכשאנחנו לא טובים, אנחנו על הפנים. אוקיי? זה התכונה שלנו. ככה אנחנו. אבל תראה את ההתנהגות המדהימה של הציבור הישראלי בסגר הראשון. נפלה עלינו המכה זו משמיים, אף אחד לא היה ערוך אליה, הייתה התגייסות, הייתה התאחדות, אני אומר לך, יום העצמאות האחרון, אני הייתי הכי גאה בישראל בעולם. כשטס המטס של המטוסי בוכנה של חיל האוויר, מעל בתי החולים, והצדיע לצוותים, זה הייתה ישראל בשיאה, כי חודשיים הציבור התגייס, התאחד, שמו בצד את כל הפוליטיקה. מאז, עם כל הבלבול הפוליטי, עם כל הד... ואני אומר, מפה ומשם. אני דרך אגב, אני חושב שהחיות של ראשי האופוזיציה פה, אני לא ראיתי ראש אופוזיציה אחד, ואני דבר, אפשר לדבר על בנט שניסה לעשות עבודה רצינית, שהביא תוכנית כוללת רצינית להתמודדות. בנט עשה... מזכיר צד את ביידן שהגיע עכשיו היה לו תוכנית. אבל חבר'ה, אנחנו צריכים לבוא להתקדם. אבל הציבור הישראלי, אם יש הנהגה רצינית, הציבור הישראלי הוא עלות. דיברת על התפרקות. הוא רואה התפרקות, הוא מתפרק. הרי, בוא נראה בינתיים מה קורה בדרום תל אביב. תגיבו על זה ברשותכם, אתם VTR. אני מזמן אותו. בבקשה. היי! אני גן. אומייגד! טוב, מה שאנחנו רואים, ראינו בסרטון הזה, זה מסתננים שבאים, פוצצים משחק כדורגל של אנשים שרוצים לשחק בדרום תל אביב. מה אתה אומר? תשמע, זה סרטון מהפייסבוק, בסדר? כן. אני לא אומר על זה כלום, אני אגיד לך למה. למה? כי המסתננים זה בעיה לאומית, אוקיי? ואני לא חושב לבחון את הבעיה הזאת דרך סרטון בפייסבוק. הסרטון הזה הוא משהו מכוער שהמשטרה צריכה לטפל בו. אני לא יכול לשאוב כל מיני הבנות מסרטון בפייסבוק. קדימה לציוץ הבא. בסדר, לגיטימי, אוקיי. יש לנו אמוסים? ארי, אתה רואה, חסכתי ממך את זה. בבקשה. ארי, בבקשה. תקרא. לא, לא, אתה. אוקיי, בוגי אלון פרוש מהמרוץ אחר שהבין שצוללת, בובת גומי וחתול יקבלו יותר מנדטים ממנו. בוא נדבר קצת פוליטיקה, ארי. תגיד לי, מה קורה פה? מישהו כתב בחוש בהומור אתמול, שהגיע הזמן שאנשים יודיעו שהם נצטרפים לפוליטיקה, ובתוך קדם מסיבת עיתונאים יודיעו שהם כבר פורשים, זה הספיק להם, ותודה רבה. אני אגיד לך משהו שאמרתי אמרתי באיזה מקום אחר, אבל אני חושב שחשוב לחזור עליו פה. תשמע, התופעה של ארבעה אנשים, של רון חולדאי, בוגי אלון, אופר שלח, תכף אני זכר, היא... לא, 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 זליחה לב. לא, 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 לא. חולדאי, בוגי אלון, אופר, לא, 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 אופר שלח, זה תופעות שממחישות כמה הבועה של התקשורת הישראלית מנותקת לגמרי מהמציאות. בול. זה אנשים שהטריפו אותנו. לא הפסיקו לדבר עליהם. כמה שבתות, כמה ארוחות שבתות התווכחו עליהם. זה יושיע, זה ישנה, זה... חולדאי אמר שיש פה רק שני מנהיגים. ניסנקון, ערבי. ניסנקון, כמובן. ארבעה אנשים, ארבעת... איזנקון יצא גאון שהוא אמר. צריך להגיד, איזנקון אמר, אני הולך הביתה. ארבעת פרשי אפוקליפסה, ארבעת התקוות הלבנות הגדולות. מה אם שבין 0.1% ל-0.7%? זה אומר שהבועה היא מנותקת לגמרי, ושעם ישראל הוא נבון. הוא מסתכל על הדבר הזה, והוא מבין מה תופעה רצינית ומה תופעה לא רצינית. ומבחינה זו אני מוכרח להגיד, שיער לפיד, שאני לא תמיד חסיד גדול, שהוא מראה לפחות איזה מוצקות, אתה יודע, יש לו... זה הולך להיות ברוץ דורושי, הליכוד ויאיר לפיד. תראה, עכשיו בואו נדבר, אתה מדבר. מבחינת נתניהו, פוליטית, לנתניהו אומר לך, יש לו לדעתי בעיה גדולה מאוד עם העניין של החיסונים. הוא צריך שהחיסונים ינצחו את הנגיף, זה הבעיה הגדולה שלו. אוקיי. אבל פוליטית, העלייה של יאיר לפיד משחקת לטובת נתניהו פעמיים. פעם אחת יש לו אויב. נתניהו הייתה לו בעיה גדולה שלא היה לו דמון, לא היה לו נגד מי לרוץ. ועכשיו יש יאיר לפיד. עכשיו, ברגע שיש יאיר לפיד, אפשר לבנות עליו קמפיין, כמו שנתניהו יודע. זה אחד. שתיים,
היריב הגדול הזה, העיקרי, הסיכויים שלו להרכיב ממשלה חלופית הרבה יותר קטנים, לא בלתי אפשריים, מאשר גדעון סער או נפתלי בנט. זאת אומרת, לנתניהו יש אינטרס מובנה בעלייה של יאיר לפיד, ונוצרת פה תופעה, זה לא בדיוק דורשי עדיין, כי אני חושב שגדעון סער הוא כוח רציני, ונפתלי בנט, עכשיו תשמע, אתה חושב שהם יהיו דו ספרתי בסוף? תראה, אני לא יודע, אני לא מתנבא. אני אומר לך דבר אחד, המצוקה של הקורונה נותנת לבנט צ'אנס, כי זה תחום שהוא יותר חזק בו. אני לא מזלזל ביכולות של גדעון סער, אני חושב שהוא מגלה איזה עמידות, אבל יאיר לפיד... אגב, אני אמרתי חתימה שלו על המסמך אצל אופיר וברקו. הבנתי. בואו נעבור לציוץ הבא. אתה יודע, באמת, זו הייתה תגובה מאוד משכילה, רחבה ומנומקת. בואו נראה לי, יאלון. יאלון, רן ברץ, עכשיו בוגי מתחיל את המסלול להפוך. שבסופו הוא יגיד שביבי מדהים, שבכלל היה צריך צוללת שביעית, ורק מהטעמי צניות וחיסכון נתניהו לץ את המערכת להתייעל. אלור גם הוא היה חייב להיות במחבל כדי לנטרל סכנה ברורה לאזרחים. פשוט הטעו אותו הנחשים בפוליטיקה, כי הוא שר ללכת עם נעליים גבוהות וגם באזרחות. ואני אגיד לכם משהו לשניכם. ארי, תשמע, בסוף בעיניי פרשת הצוללות שתופלים על נתניהו, חוץ שאני אידיוט מושלם, אפשר להגיד על נתניהו הרבה דברים. להגיד שהוא בוגד במדינת ישראל, שהוא בוגד בכוונה ביטחון המדינה, זה בעיניי התשובה הכי אמיתית שבוגי אלון קיבל. הוא העליל, המשטרה אמרה את זה. המשטרה אמרה, אין דבר וחצי דבר בדברים שלך, ובוגי אלון שלדעתי באופן יסודי הוא לא איש רע. הוא איש טוב, תרם הרבה לצהל, היה מפקד ציירת מטכ"ל, ואתה רואה מה קורה לו שהוא הולך לפוליטיקה? זו זווה. אז אני אגיד לך משהו על בוגי ואז על התור. קודם כל, בוגי, אני באמת מאוד, מאוד באופן עמוק, בוגי הכרתי טוב, אני מכיר אותו, מאוד הערכתי, אני חושב שהוא היה סגן רמטכ"ל מולה, הוא היה רמטכ"ל מולה, הוא איש רציני, הוא איש מתאים, באמת בהמון מובנים. הטירוף של הרק לו ביבי של השנתיים האחרונות גרם לו נזק עצום, וצר לי מאוד מאוד שאיש הוא כל כך איכותי ומרשים, נסחף לתוך הדבר הזה ונענש ביג טיים על הדבר הזה. לגבי הצוללות, אני לגבי כל הפרשות מאוד זהיר, כי אני לא רוצה לקבוע דברים בהם שאני אומר, אני מסכים איתך שאני לא מאמין שבנימין נתניהו באיזושהי צורה יעשה פעולה שמסכנת ביודעין ובמודע את ביטחון ישראל. זה נראית לי חובת נטל ההוכחה על מי שמאשים האשמה כזו, היא חובת הוכחה. אגב, אפשר לשאול את מי אתה מצביע, למי אתה מצביע? לא רק שלא הייתי אומר לך, אבל אני אומר לך באופן אמיתי, ואני אומר לך בעוד עצות, אני בעצבות עמוקה. שאלו אותי ריקלין. שאדם כמוני, שהוא באמת, כמו שאני תמיד אומר לך, שהוא מרכז עמוק ומהותי, מרכז ציוני עמוק, שבא מהשמאל המתון ונהיה מרכז וכן הלאה, הוא היום זה לא רק אני, אנחנו רבים מחברי, חסרי בית פוליטי, זאת אומרת... תגידו, אולי זה לא אובדן מנהיג, אולי זה אובדן דרך. לגמרי, אני חושב, אני אומר לך שהמשימה הכי חשובה בעיניי... אם יש דרך, יש מנהיג, אני לא בטוח. אני לגמרי, כל אלה שמדברים, מה המרכז שמאל עשה בשנים האחרונות? הוא התמסר לאנטי ביבי, והוא כל פעם, חודשיים לפני הבחירות, המציא את המשיח התורן, את האביר או על הסוס הלבן שיציל אותנו מביבי. בין בחירות, בשעה שהחבר'ה שלך הקימו מכינות, הקימו דור, חדרו לתקשורת, חדרו למשפטים. חדרו לתקשורת, בואו. ריקלין, בוא, אני אספר לך על הביקורים אצלנו. חלק גדול מהציונות הדתית חדרה לתקשורת כדי להיות כמו התקשורת. חלק גדול מהם נדבק אליהם. עצם זה שיש לכם כבר תריבים אלה בתוך הנגמש, זה כבר אומר כמה הצלחת. זה חוק המספרים הגדולים. בוא נלכו, עכשיו אומר לך באמת. אני מסתכל על מה הציונות דתית עשתה פה ב-20-30 האחרונות, בבניית מנהיגות, אליטה בכל רמה אפשרית. מהצבא, דרך שירות המדינה, דרך כל הדברים האלו. המרכז שמאל, שיש לו כל כך הרבה משאבים, אני אומר לך, אני מבחין, אני מעדיף את המרכז, אבל אם תסיימים לזה, לא עשה את העבודה הזו. הוא התמסר לשיח שטחי, רדוד, לשנאת נתניהו, שנאת מתנחלים, שנאת חרדים. אולי אם אין אמונה ואין ציונות, אבל אני אומר לך שיש... אולי אם אין אמונה, גדעון לב ישב פה אתמול בכיסא שלך, הוא אמר לי, אני בתהליך פרידה מהציונות. בסדר, אז אני אפוך. לא, זה לא רק הוא, אני מאמין לך. אז לא, אז אני... אבל אולי ברגע שאין אמונה במשהו... לא, אז אני אפוך. אני, מה שאני עושה כשאני לא מופיע אצלך, ימים כלילות, אני עובד על בניית תפיסת עולם של מרכז ציוני. אני חושב שזה חיוני, ויום אחרי שיהיו בחירות... אבל אני מה זה אומר? אני חושב שרוב הציבור בישראל, לפחות חצי מהציבור בישראל, בעצם יש לו איזה מערכת ערכים מרכזית ציונית, לא, אני אשאל אותך. שכרגע אין גוף פוליטי שמייצג אותו. אני אשאל אותך, למה אתה מצביע? אני ממש מתלבט, מה זה מענת? ברצינות שואל אותי? אתה לא שואל אותי ברצינות. אני מצביע מחל בחייך בכל מזג אוויר, מה אתה מדבר? לא שמעתי. אני מצביע מחל בכל מזג אוויר. כמה שנים? מחל. כמה שנים? אני מצביע מחל.
פחות או יותר מאז ומתמיד כזה. לא היה אף פעם איזה סימן שאלה? היה משהו שאני מתבייש לדבר עליו. אבל נתניהו האיש הכי מפלג. נתניהו מפלג. נתניהו... תשמע, יש כאן שני עולמות. יש כאן שני עולמות. וכל עולם מאוכלס באנשים צודקים. כולם צודקים. שימון, כולם צודקים. אנחנו מסתכלים על העולם שלהם, תסלח לי על הביטוי, כן? ואנחנו לא מבינים, זה עולם הפוך. אוקיי? זה עולם הפוך. זה בעולם כמו נתניהו, שבאמת, זה הפוליטיקאי, מאז קום המדינה, הכי מתון, עם ההתבטאויות הכי עדינות, בעולם שהולך ככה עם יד על הפה, אין עליו כלום. הבעולם זהיר וממלכתי, כמו שאין דברים כאלה, אוקיי? והוא, עליו הם אומרים שהוא המפלג והמסית, וזה הפוך. סיקור חיובי בוואלה. וואלה, בעולם עם מחבר ואצבע נורמלית שמתפקדת, יושב שעה, רואה שוואלה זה היה אתר, זה היה בור נחשים, אוקיי? שקראו אותו לימין ועל שמאל, ועל זה הוא הולך למשפט על סיכור חיובי בוואלה, שכל טמבל יודע שזה לא קרה. כל אחד אם יכול לברר את זה. עכשיו, אנחנו צודקים. בעולם שלהם, הם גם צודקים. אני לא יכול להסביר לך את זה, כי אני לא מהעולם הזה, אבל הם צודקים. אני לא יודע, אז אני רואה שהם עבודים. אני לא אומר את זה לא בשמחה, אני אומר את זה בצער. הם עבודים, אין להם דרך. לנו יש דרך, למזלם. לסיום, תגיד את האמירה שלך. מה רצית לשאול? נעזוב עכשיו את נתניהו, זה נדבר פעם הבאה. קודם כל, אני מסכים שעניין הסיקור האוהד וכל העניין הזה, הבטן שלי מתהפכת ממנו. זה לא מפור. הבטן שלי מתהפכת ממנו. לא, לא, לא בשפה המשפטית. אני אומר, כל מי שמבין איך התקשורת והפוליטיקה בישראל מתנהלת והתנהלה משך עשרות שנים, התיקים האלו הופכים לו את הבטן. אוקיי? זה אחד. אבל בוא נגיד לך משפט כללי שאני אמרתי לך את ההתחלה שלו. אני אומר לך שיום אחרי נתניהו, אני לא יודע אם זה השנה או בעוד 3 שנים, בעוד 5 שנים, גם לימין תהיה בעיה. העם בישראל הוא לא ימני כמו שאתם חושבים. הוא לא ימני כמו שאתם חושבים. אבל הוא ציוני ומסורתי ומאמין. הכישלון הגדול, העמוק, של, קודם כל, בהתחלה של השמאל, ואחר כך של המרכז בישראל, הוא שיצר את התחושה שיש פה ימין כל כך גדול. האמת היא, לדעתי, שהמון המון, חלק עצום מעם ישראל, הוא בעצם, שביט, בעצם במרכז שעסוק, שלא קיים כרגע פוליטית. במרכז הציוני. שהמון אנשים לא מאמינים במשטרה. שוטרים, רק שתדעו. ארי שביט, תודה רבה לך. הבאת אותה? אתה הבאת אותה. לא, יפה מאוד. יוצאים לפרסומות, דקה ואנחנו חוזרים. חזרתם אלינו ולדברים של שר חוץ האמריקאי בלינקון, שאומר שתוך מספר שבועות איראן יכולה להגיע לפצצה. ערב טוב לפרשן המצוין שלנו, קובי פינקלר. ערב טוב. כמה אנחנו צריכים להיות מוטרדים מאחד עד קובי פינקלר? לא צריך להיות מוטרדים. אז מה זו האמירה הזאת? האמירה הזאת היא לצורכי מסע ומתון בראש ובראשונה. צריך להסביר כמה וכמה דברים. קודם כל, היכולת של האיראנים להגיע ליכולת להשאיר את האורניום מ-20% שבו הם נמצאים היום לכדי 93%, היא יכולה להגיע בין פרק זמן של 10 שבועות ל-15 שבועות. אבל זה לא אומר שעדיין הם יכולים לשגר פצצה, כי כדי לשגר פצצה צריך גם טיל. היכולת להם... זה מעבר ל-93% ההשערה, נכון, או עד ל-93? לא, עד בין ה-20 ל-93 זה מהיר זה, מאוד. זה מהיר זה מאוד. זה הפרק זמן שבין 10 ל-15 שבועות. האם האמירה הזאת תחנה? כשאני קראתי את הכותרת הזאת, אמרתי לעצמי, אמריקאים רוצים לחתום איתם הסכם, אז הם רוצים לתת כבר נימוקים למה הם רוצים לחתום איתם. כל מילה שצדקת. صدقتي نכון وكشمرخت הביטחון שומעת את זה ואתם מדברים בכירים במערכת הביטחונית שלנו כמה הם מוטרדים מודאגים הם לא מוטרדים עצם זה שהצבא עכשיו מקבל תקציב לנושא של האיראנים עצם זה אני הבנתי ציפורים לחשו לי שהוא כבר קיבל נכון 3.2 מיליארד שקל זה עדיין בדיונים אנחנו נדבר על זה מחר בערב בדיוק על כל הנתונים אני לא סתם אומר מחר בערב כי מחר בערב תהיה לכך עמדה מבוססת אני אומר את זה בצורה הרצינות. אוקיי. אבל... הצופים האינטליגנטים שלנו מבינים למה אני מתכוון. נכון. כן, תמשיך. אבל לאיראנים צריכה להיות גם יכולת לשגר או על טיל, או על איזשהו מרכיב אחר. אל תנחם אותי בזה שתהיה להם פצצת אטום, אבל אין להם דרך לשגר את זה. יהיה להם יכולת גרעינית, יכולה להיות להם יכולת גרעינית, לכן שר החוץ האמריקני ממהר ומשגר את המסרים הללו, כדי להשמיע באוזניהם, ובאוזני הישראלים, ובאוזני כל מי שרוצה לשמוע, תדעו לכם, הם מסוגלים. כדאי לכם, כל מי שמתנגד להסכם, כולל, ראינו שבוע שעבר את כוכבי שמדבר, וראינו את יוסי כהן שמתנגד לדברים הללו. בעיניי זה היה סיפור פוליטי בין שלהם, נכון. אבל לא ניכנס לזה, שאתם רואים לדעתי את עצמם יום חמועמדים. נכון. זה כמו ברק בזמנו ונתניהו וכו' וכו'. תגיד לי,
הסיפור שארצות הברית רוצה להשות את מחירת ה-F-35 לאמירויות, אנחנו מתחילים לראות את הספינה מסתובבת? לא. מה זה? מחירת ה-F-35 לאמירויות תתקיים ותתבצע. אז מה זו האמירה שהייתה? שוב, זה חלק מהממשל החדש שרוצה להראות את יכולתו, את עמדתו, את המגמות שבו הוא משפיע על המזרח התיכון, ושגם הישראלים לא יגידו לו. בוא נעבור לרגע להודו, האיראנים שם עושים, האיראנים כנראה, פיצוץ 200 מטר מהשגרירות, משאירים מכתב, נכון. לשגריר. נכון, דוקטור רון מלכה מקבל מכתב שם, משאירים לו. מאוד מנומסים. מתקשרים בבוקר. ואומרים לו, אנחנו יודעים על כל מהלך שלך, אנחנו יודעים על הצעדים שלך, והם כותבים בשפה העברית, אני מתרגם את זה לעברית באיראנית, זה רק דימון למה שהולך להיות. אומר לי היום גורם בכיר מאוד במוסד, שחוקר בדיוק בהודו את הדברים הללו, הפצצה הזאת שהתפוצצה שם היא בעלת יכולת מבצעית מיוחדת. לא חובבן מסוגל לבנות אותה. אז למה התפוצצה 200 מטר מהשגרירות ולא משגרירות? כדי לעשות, הם משגרים את המסרים הללו, כדי לשגר איזשהו מסר, קדימון, אנחנו יכולים, ואז כל השגרירות ברחבי העולם נכנסות לחולנות ספיגה, ולכן זה מה שהם השיגו למעשה. כמו שהחיזבאללה השיג ש53 ימים, צהל היה ארוך ופרוס על גבול לבנון. מתי ברעיון הזה, נגיד את המילים טראמפ וביידן, זה לא יקרה? כי אתה מדבר... לא שמעתי את החלק הראשון? את המילים טראמפ וביידן לא יעלו כאן ברעיון, כי לדעתי האיראנים עשו התקדמות מדהימה לכיוון פצצת הגרעין בחודש האחרון, מהכיוון של ארצות הברית. הם עשו את זה בחמש השנים האחרונות, בחסות אי ההסכם. הרמת לו להנחתה. בחסות אי ההסכם, מאוד מאוד התקדמו, עם כל זה שלא היו להם סנקציות, מאוד מאוד עבדו, פתחו מפעלים חדשים, גם בנתנז, גם בקום, עמוק עמוק בתוך האדמה, התקדמו בצורה משמעותית, הסיפור של חסן פריזדה מאוד עצר אותם, אבל עצר אותם שוב לפרק זמן מסוים. קובי פינקלר. אנחנו נצטרך לעצור אותך עכשיו. אין בעיה. ולא באמצעים שעצרו את פרדי הזה. תודה. ריחמנו עליך. פרסומות, אל תלכו לשום מקום. דקה ותחזרו. חזרתם אלינו ולמהנדס התודעה הכי גדול שקיים פה, חנן עמיהור. ערב טוב, ארנון. תשמע, איתך אנחנו רוצים לדבר. תראה, שאני ראיתי את התמונות של ההלוויה של החרדים, ואני נגד התקהלות, וראיתי ליד זה את התמונה של ההפגנות האדירות בבלפור, חשבתי שכולם יבינו שכל שיהיה בחוץ היא בעייתית, מתברר שלא מבינים את זה, והסיקור הוא גם בהתאם. כן. כלומר, הסיקור לא מדווח, הוא מוטה פוליטית. אני, מה שאני ראיתי, אני התעצבנתי אתמול בערב לראות בה, את הכותרת בחדשות 12 של יונית, שערה בעקבות הלוויה, אבל בדיוק אותן תמונות, ממש אותו רחפן צילה מלמעלה את אותן תמונות, כלום, 3 קילומטר דרומה משם בבלפור, גם 10,000 אנשים, אני מדבר על ימי סי הפגנות. הנה, אנחנו רואים את הידיעה, שערה. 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 אבל מה היה אז? מדינה במחאה. עכשיו, אגב, אם המדינה במחאה, איך הליכוד מנצח את כל הסקרים? סתם. זה עניין אחר. לא, אבל סתם, אני אנסה תמיד להבין את זה. אני לא מצליח להבין. מה אנחנו רואים פה? כל המדינה במחאה, והשמאל על הקרב... עכשיו, היה גם את הלוויה באום אל-פחם. נכון, והייתה גם הלוויה ביפו, לדעתי. ויפעת עשו בדיקה, וראו שעל כל אייטם, על כל אייטם של הלוויה באום אל-פחם, אותו דבר, אנשים מתקהלים תחת כיפת השמיים, היו 10, קרוב ל-10 הייתם על הלוואי. אז מה הקטע פה? מה אין לנו ברירה אלא להבין? מה? שאפילו, זאת אומרת, מטרת העל להסיט את הציבור נגד הממשלה ונגד הימין, היא כל כך מחייבת, שאפילו את בריאות, זאת אומרת, אין לה שום קו אדום, אפילו את בריאות הציבור. ככל שיהיה פה יותר רע, יהיה להם יותר טוב. הרי אנחנו ראינו בקיץ. אתה באמת מאמין בזה אגב? לא, אני לא, חושב... לא, זה לא עד כדי... כן, במידה מסוימת. תשמע, אי אפשר להתעלם מזה. יש כאן איזשהו קו שאתה לא יכול להתעלם ממנו, שאני לא יודע להגיד אם זה זדוני או לא, אבל אנשים פה מתנהגים בכזאת חוסר אחריות, שאתה רק יכול להבין מזה שככל שיהיה פה יותר רע, להם מבחינה פוליטית תהיה יותר טוב, ואני לא מסוגל להבין את הדבר הזה, אבל זה קורה. תראה כמה שזה ציני. בקיץ, ההפגנות בבלפור היו בסיאן, כן? והתפילות הם עודדו של... אותם! והתפילות הם שמו שם המצלמות עוד לפני שהגיע אפילו מפגין אחד. ואז איזה קמפיין היה לנו? הנה, ביקשתי שיכינו לנו את זה. בואו נראה. שבאוויר הפתוח אין הדבקה. נכון. והכל בסדר, וצריך לעודד את האנשים להתקל באוויר הפתוח. למה? כי אז היה בלפור. נכון. כי אז היה צריך לדחוף את ה... לשים רוח במפרסים של בלפור. בואו נראה את הידיעה בארץ. הנה.
הנה, הכי בטוח באוויר הפתוח. וואי, תשאיר את זה. רגע, רגע, הכי בטוח באוויר הפתוח. וזה כולל... זה מאותם אנשים שעכשיו באים בטענות על הלוויה באוויר הפתוח. שעכשיו הם כותבים שערה בעקבות הלוויה... אבל זה עמית סגל פתר את העניין הזה. הוא אמר, אתה רוצה לדעת מה לעשות? תקרא בעיתון הארץ, תעשה הפוך. לא, אני... זה עובד בלי יוצא מן הכלל הדבר הזה. למה באתי עד תל אביב? בשביל למה באמת? לא, כי זה לא מצחיק, זאת אומרת, אנחנו מגחכים על זה. ממש עניינים של בריאות הציבור, אפילו הם, ממש חולי ומוות, מוכפפים למען האינטרס, להסיט את הציבור. הוא היה 100%, אדרבה, תצאו, תצאו, תתקלו, ועכשיו אנחנו רואים לבעיה של הזדמנות לכסף פוליטי זול ומגיל על הרצפה, על הגב של החרדים, אז אנחנו כבר ברבע שעה רצופה של טינופים עליהם בתחילת המהדורה, על אותו דבר שאתם בעצמכם אמרתם, שזה הכי טוב כשזה היה באינטרס. שמה, זה לא יאמן. למה הם מרשים לעצמם? למה? כי זה שלהם. הם מצפצפים על כולם. אני יכול לספר לך שפנו אליי היום איזה ערוץ, אמרו לי, אנחנו רוצים לראיין אותך על מה שקורה בוול סטריט. אמיתי אמרתי לו, לא מתראיין לערוץ התעמולה. לא מתראיין. לא בא לי. זה פשוט, פשוט... אבל איך שוברים את זה? חנן, אוקיי, אני יכול, אתה בא לפה, מראה לנו את הדיאגרמות, איך הם הופכים, את הגרפים, מה שהם רוצים. זאת ריצת מרתון. צריך לחנך את הציבור שהאנשים האלה הם תועמלנים בתחפושת של עיתונאים ושאין להם שום... הציבור לא מבין את זה? אין להם הכבוד. זה לאט לאט. זה דבר שמחלחל לאט לאט בגלל שאנחנו יודעים... כי אנחנו יודעים כמה קשה לשנות הרגלי צפייה, ואתה מתרגל לזה שהאנשים האלה נותנים לך את תמונת המציאות מאז שנולדת, מאז שאבא שלך נולד. המוסדות האלו נותנים לנו את תמונת המציאות, וזה, אנחנו כל הזמן צריכים להשקיע, זה נראה לנו שזה לא עובד, כמו שאתה בעצמך עכשיו אמרת, זה לא נכון שזה לא עובד. לא, אני לא אומר שזה לא עובד. זה איך שאמון הציבור במגמה קבועה כלפי מטה, אמון הציבור בתקשורת, עכשיו הוא 32%, זה בושה, זה פדיחה. אין דבר כזה בדמוקרטיות ליברליות. אני נד לכם. מה? אני נד לכם. כי מכל התוכניות שלכם, אני היחיד פה שזרק את הטלוויזיה מהחלון. אין לי את הדבר הזה בבית. למה? הטלוויזיה של ערוץ 20 אנחנו בעד. חוץ מערוץ 20. אבל... אנחנו בעד ערוץ 20. אני באמת לא רואה את הערוצים האחרים. תקשיב, בן אדם ש... לא רואה. אף אחד, כל בן אדם שמחזיק טלוויזיה בבית, לא יכול לדבר איתי לא על קולה ולא על סמים ולא על אישון ולא על כלום. זה נכון. אתה מחזיק בבית טלוויזיה, שיהיה לך בתיאבון. גם נטפליקס? אין לי את המכשיר, מהחלון, לרחוב. יש בזה משהו. למה? ותראה, אני בסדר. כן, אתה נראה די בסדר. פחות רעל במוח, זה הכל. אנחנו מסיימים. חנן אמיר, תודה רבה לך. מוסי אמרה שאתה מציטה. אוקיי. ערב טוב לילת לש, פעילת ימין. ערב טוב. לא הבנתי, את כותבת פוסט בפייסבוק או פוסטים בפייסבוק ומזמינים אותך לחקירת משטרה? בדיוק, הבנת נכון. תספרי מה קרה, תספרי את הסיפור. מה שקרה הוא שלפני שבועיים קיבלתי שיחת טלפון, על הקו היה חוקר משטרת אריאל, והוא הודיע לי שאני מזומנת לחקירה. זהו, הגעתי לחקירה, ישר הבנתי שזה הולך, שזה יושב על המקום הזה, כיוון שאני שומרת חוק והכל. וכשהגעתי, אז כן, אז הוא מציג בפניי פוסטים, 6 פוסטים, כשאני חשודה בהסתה ובגזענות. מי הגיש את התלונה במשטרה? את יודעת, איילת? כן, את התלונה מגישים המרכז הרפורמי לדת ומדינה. היה להם מאוד מאוד חשוב. רפורמית. כן, יש להם איזשהו ניסיון השתקה. טוב, זה סוג של פלורליזם. זה תנועה מאוד פלורליסטית, זה ידוע. בואו נראה דוגמה של פוסט, כדי שתבינו, חברים, הצפים בנו עכשיו, שגם אתם בסכנה. בואו תראו פוסט שהיא כתבה ותגידו לנו, אם על זה צריכה המשטרה להזמין, אני אקרא לכם את הפוסט בקצרה, במהירות. הוא ראה את הסרטון של הבחור הערבי שדפק מכות ברמזור לבן אדם מבוגר, סתם כי נסע לאט. הוא ראה את הסרטון של נהג אוטובוס ערבי מוריד סטירה ומפיל לרצפה אדם מבוגר. בא לי להתפוצץ. ערביי ישראל שנהנים 100% זכויות ואפס חובות, אבל מתעידים לראות חזק לבאר בין השם רוגים שוטים, ולנשוח בבוז ושנאה את היד שמאכילה אותם. תיאור יומים, ברציחות, אבנים, באלימות, עם תאונות הכבישים, אם בהטרדות ובדענות ידיעות יהודיות, והכל מכוון ולאומני, טרנספר. כלומר, היום, אם אתה אומר את המילה טרנספר, אתה מזומן לחקירת משטרה. זה נשמע לך הגיוני הדבר הזה? אני לא... תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך על זה. זה מה שאמרת לך מקודם. זה סוג של טירוף שיכול להיות שאנחנו לא מסוגלים להתמודד איתו מרוב שהוא מזעזע. גדי טאוב, אתה באייטם הבא. מה אתה אומר על זה? ותיזהר, כי אם לא תדבר נכון, תוזמן לחקירת משטרה. אני אומר שאם היו מפעילים את אותם קטגוריות על ימין ועל שמאל,
אז ניחא, אבל יש פה הרי משטרת PC, היא עובדת, עכשיו היה מכות, ראיתי את הסרטונים רק עכשיו, המכות בדרום תל אביב, שאריתראים וסודנים הרביצו לנערים שרצו לשחק כדורגל, וכמובן שעוצרים רק את אלה שחטפו את המכות. בואו נסיים רק עם הילד לש, תגידי הילד, איפה זה עומד כרגע ומה את מתכננת לעתיד? האם את תירתי ולא תכתבי יותר פוסטים? מה את מתכוונת לעשות? קודם כל, זה עומד כרגע בזה שהתיק הוא עבר לפרקליטות, ובפרקליטות יחליטו מה שיחליטו, ואני חייבת לציין, לומר שהמהלך הזה רק נתן לי ים מוטיבציה, ועוד המון המון כוח, ואני אמשיך בכל הכוח. נחשוף את האמת, ולא ישתיקו אותם ולא יסתימו לנו את הפה, זה מדינה דמוקרטית, וזכותנו לומר את כל מה שאנחנו רוצים. זו התשובה הנכונה, באמת, כאילו, כל הכבוד לך, אל תראי ואל תחתי. אם יהיו דברים חדשים, אנחנו נשמח לראיין אותך, איילת לה, שיהיה לך בהצלחה. בהצלחה. כל הכבוד, אנחנו רוצים לפרסומות, ואז אנחנו נדבר פה עם דוקטור גדי טאוב, שכבר דיבר איתנו קצת. דקה וחוזרים. חזרתם אלינו, ונתחיל עכשיו עם דוקטור גדי טאו, וקודם כל נראה את הספר החדש שלו. רואים אותו? יפה. יפה מאוד. ערב טוב לגדי טאו. תודה. אני רואה את הכותרת נעדים ונערכים, ואם אני מבין אותך נכון, להסביר את המחלוקות שקורות היום בישראל בין ימין לשמאל זה כבר לא מספיק? לא. אני חושב שמה שקרה הוא שהמונחים ימין ושמאל, גם פה ודרך אגב בעולם, לא לגמרי מסבירים את המפה. ואם אנחנו רוצים להבין את מה שקורה סביבנו, אנחנו צריכים להסתכל על הפער ההולך וגדל בין אליטות קוסמופוליטיות, במידה רבה גלובליסטיות, ששתות על ההווה, שמזהות זו בזו, מעבר לגבולות לאומיים, את קבוצת ההשתייכות שלהם, ומתנקרות במידה גוברת להמוני האזרחים הלאומיים. אנחנו רגילים לחשוב על הדברים האלה במונחים שהאליטה הקוסמופוליטית שונאת הלאומיות, אבל מה שאני מנסה להגיד בספר, ולכן כותרת המשנה הוא מאבקן של האליטות כנגד הדמוקרטיה הישראלית. כנגד הדמוקרטיה הישראלית. כי כדי לממש את האג'נדה הפוסט-לאומית, צריך להוציא את הכוח מידי ההמונים שיש להם יתרון בדמוקרטיה. לכן, מה שאתה רואה עכשיו, תשמע, אני חוזר לטוקידס ולמלחמת הפלופונס ולקרל פופר, החברה הפתוחה, והוא הביא שהוא מספר שם איך האליטה, המלך הפילוסוף של אפלטון, זה כל הזמן הולך. תמיד אליטה בסוף רוצה לשמר את הכוח שלה. למה אתה חושב שאנחנו נצליח פה במאבק שלנו? אתה חלק מהנושאים של המאבק הזה, שרוצה לשנות. מפני שאני חושב שקודם כל בישראל יש רוב גדול וגדל שהוא ימני. אז יש, ההבחנה בין ניידים לנייחים היא לא ההבחנה, אתה תגיד רוב גדל והולך של נייחים. של נייחים. אבל ההבחנה של ניידים נייחים היא הבחנה סוציולוגית. זאת אומרת, זה הבסיס הסוציולוגי של האידיאולוגיה. למה אני מתכוון? אנשים שהם נייחים, במובן הסוציולוגי, לפני שאני שואל מה הדעה שלהם, זה אנשים שהפרנסה שלהם תלויה במקום, הם לא יכולים לקחת החנות מקולת של ההורים ולהעביר אותה למקום אחר, הם לא יכולים לעבוד עם המחשב הנייד במקום אחר, בסטארבקס בתאילנד, הם קשורים לשפה, הם בדרך כלל חיים ועובדים בשפה העברית, יש להם הערכה יותר גבוהה למסורת, לשורשים, לעבר, ויש להם יחס יותר חיובי לדת, גם אם הם לא דתיים. עכשיו, האנשים האלה, אני קורא לזה בספר, אחוזים בשורשיהם. זה מאוד מאוד קשה לעקור אותם, ואין להם אופציה אחרת. אז על מה מתנהל המאבק? המאבק מתנהל על זה שכדי להפוך את ההתקפה ללאומיות, להתקפה לדמוקרטיה, מה אומרים לנו? ואת זה מטרטרים לנו, חנן היה פה הרגע. זה מה שהעיתונות מטרטרת לנו כל הזמן. היא מטרטרת לנו כל הזמן שכדי להגן על הדמוקרטיה, צריך להיזהר מעריצות הרוב. צריך להיזהר מהאזרחים האלה. האזרחים האלה שהם פשיסטים. זה מסוכן. אז כדי להגן על הדמוקרטיה, צריך להחליש את האזרחים. זה בכותרת הסיכון של האליטה. זה להצדיק את עריצות המיעוט נגד עריצות הרוב. בדיוק. זה מה שאתה בעצם אומר. כן, הבוגימן של עריצות הרוב הוא ההצדקה לעריצות המיעוט. והנה עכשיו, יש לנו בית משפט שהולך לקיים דיון נוסף בחוקי יסוד. מי שמכם לחשוב שאתם יכולים לפסול חוקי יסוד? זה כמו שבית משפט אמריקאי יגיד, אנחנו פוסלים את החוקה. החוקה לא מוצאת חן בעינינו, אנחנו יש לנו חוקה אחרת. זה מה שאנשים האלה עושים עכשיו. מאיפה הכוח שלהם באמת? מאיפה הסמכותיות שלהם? תראה, כי הם עושים את זה ככה. קודם כל, לאורך הרבה הרבה זמן של שליטה ביצור הידע.
וזה השמאל... זה בשליטה במוסדות, זה לא קיצורי ידע. נכון, אבל המוסדות שמייצרים, יש איזו היררכיה. אנחנו נוטים לחשוב שמה שקורה באוניברסיטה זה לא כזה חשוב, אבל באוניברסיטה מעצבים את הנרטיב, אחר כך מכשירים בעזרתו את המורים, אחר כך כותבים באמצעותו את ספרי הלימוד. צוותי החשיבה של המפלגות. אחר כך אני מגלה שאביעד גליקמן היה תלמיד בקורס שלי, כנראה, לפני איזה כמה שנים. נכשלת. נכשלתי לגמרי. חברים, תעצרו את הרעיון, חברים, תעצרו את הכל. אתה היית בראש על אביעד גליקמן בזמן שיצא ממנו? אני לא זוכר אותו, אבל זה היה קורס חובה, אז אני מניח שהוא היה שם. הוא למד תקשורת, הרי לא למד משפטים. כן. אז, וגם אני לא אלה שמכשירים את האליטה הניידת, אבל אנחנו, כן אלה שמכשירים, אנחנו כמוסד, האקדמיה... גדי, הגיע הזמן שאני אשב פה, ונסתכל לטלוויזיה, ונגיד בשקט ובענווה, שאנחנו נכשלים. אנחנו מברברים, אנחנו מדברים, והם עושים מה שהם רוצים. יכול להיות שאנחנו צריכים ללמוד, אנחנו מדברים הרי על בעיה של משילות. אנחנו צריכים ללמוד מבית משפט העליון מה זה משילות. הבן אדם בא, חושב, זה, חותם, גמור, זהו, עשה, סגור, עובד, פועל, מושל. למה אצלנו אין כזה דבר? אז בוא, אני רוצה להעביר מסר לאיך לנסח את זה בעדינות בחברת ביביסטים. אולי תנסח לא בעדינות. להנהגת הליכוד, נגיד ככה. שאולי תתאפסו כבר על עצמכם. למי אתה? שאתה אומר הנהגת הליכוד, אני לא מצליח להבין למי אתה מתכוון. אני לא זוכר עכשיו שמות באופן מפורט. אבל תתאפסו על עצמכם. אני מסכים איתך בכל מילה בעניין הזה. תבינו שמשילות זה האישו עכשיו. אל תעשו קמפיין של השמאל יחלק את ירושלים. די עם זה כבר. יש פה, ויש קדר צעיר של אנשים בימין שמבינים את זה. אתה כתבת שלא משלבים קדר צעיר? נכון, יש... כתבת נגד השילוב של אורלי לוי. נכון. אתה תעשה את זה. כן, אני, תשמע, אני, אם זה היה תלוי בי, אז אנשים כמו מיכאל דבורין, כמו ארז תדמור, אנשים כמו לימור סמימיה, אני לא רוצה שאני אגיד את זה. אנשים כאלה היו עכשיו ברשימה הזאת. ואני חושב שהליכוד ממש מחמיץ את זה, שהקהל, גם הקהל הפחות מסכים. תגיד, בנימין נתניהו, נכון, נתניהו. מה, אנחנו פחותים להעביר ביקורת? אסור לראיין אנשי ימין, כי הם באים עם הביקורת הכי נכונה והכי חדה נגד נתניהו. לא, אז אתה טועה, אני חושב שאתה צודק. אני חושב בעניין של המשפט והמשילות, בנימין נתניהו, לצערי הרב. שאני מאוד אוהב, אני חושב שהוא לא נותן לנו, הוא לא מושל. הוא לא מושל. בעניין של המשילות, הליכוד ממשיך לפספס, ונתניהו חייב עכשיו להבין את זה, ולהבין את זה גם ציבורית, מפני שלא רק האליטה והצעירים באליטה של הימין מבינים את זה, ההמונים מבינים את זה. נתניהו צפה בנו, רגע גדי, נתניהו צפה בנו. הוא מצלצל לך בסוף התוכנית, אומר לך, דוקטור טאוב, מה הדבר הראשון, חוץ מישירונים עכשיו, מה הדבר הראשון שאני צריך לעשות כדי להראות שאני באמת מתחיל לנוע לכיוון משילות. לקחת מישהו כמו יונתן יעקובוביץ' מרכז מדיניות הגירה הישראלית, למנות אותו על נושא המסתננים בתור יועץ. לקחת אנשים כמו יריב לוין להגיד, הוא יהיה שר המשפטים. לקחת אנשים כמו עמית הלוי לקדם אותם. לקחת אנשים כמו ארז תדמור לשריין אותם ברשימה. אנשים שהאג'נדה של, נקרא לזה, הימין המתעורר, עכשיו מייצגים אותה נאמנה. אולי נתניהו לא רוצה את הימין המתעורר. אולי אז, נוח לנתניהו הברית שיש לו עם המשפט, בשעה שחיות שומרת עליו, והוא שומר על חיות. נתניהו... יכול להיות כזה דבר? הבעיה שלו... רגע, אני עוקף אתכם אני עוקף... אתה מתחיל לראות. לא. אוקיי, גדי טוב מתחיל לראות. כן, אני לא אביך אותך. הוא שונא... אני לא רוצה לפגוע... לא, אני אראה לך בשמחה. הוא מתאהב סיכונים, והוא שונא שינויים. הבעיה, היתרון שלו והחיסרון שלו, שהטווח ראייה שלו כל כך רחוק, שבדרך, אתה יודע, יש הרבה ביקורת שהיא מצדקת לחלוטין. אני מסכים איתך. מה אתה אומר על זה? אני חושב שהוא מוכרח להתחיל לטפח את הקדר של הדור הבא, כי זה יפה שהוא אומר שהוא יניג אותנו עוד שנים רבות, אבל לא לעולם חוסן. ואי אפשר... יש פה כל כך הרבה אירועים על המנהיג, אני לא יודע מה אני אעשה, אני בשוק. איך אני חוזר הביתה? הילדים שומעים. להפך, אני שמח. אבל גם חייבים להבין שיהיה גם יתרון לנבחרת. גם נתניהו יהיה לו יתרון, אם סביבו יהיו אנשים גם דעתנים. אולי נתניהו ביתרי, אולי הוא באמת מערכת המשפט, והוא באמת חושב... אני בטוח שזה נכון. יש בזה משהו, אני בטוח שזה נכון. שזה תפיסת העולם שלו באמת. תחשוב מאיפה הוא בא, תחשוב על המשפחה שלו, יש שם איזה כבוד, כבוד שאני מכבד אותו. אני אגיד לך מה, כי לי יש הרבה ויכוחים. אני מכבד אותו עד גבול מסוים, עד שהם עושים איתנו צחוק. לי יש הרבה ויכוחים על הדבר הזה, עם אנשים שאומרים שלהצביע לליכוד זה להצביע נגד משילות, כי נתניהו זה שנתן לבעיה הזאת לגדול בממלכתיותו. ואז נשאלת השאלה, האם ראש ממשלה שכבר יש נגדו כתבי אישום, מצבו פחות טוב, יש לו פחות קרדיט ציבורי להילחם במערכת, יגידו, הוא מנסה לחלץ את עצמו וכדומה,
או שהגענו למצב שהמערכת הזאת כל כך חזקה, שרק ראש ממשלה שכבר עומד בגבו אל הקיר, רק ראש ממשלה שעומד בגבו לקיר, יעיז להתעסק איתם. אולי בנט או גדעון סער? בנט וגדעון סער כבר קיפלו את הדגלים האלה. אף אחד לא עשית העבודה הזאת. אז אם יש מישהו, זה סמוטריץ' עכשיו, וזה שהוא לקח את שמחה רוטמן לרשימה שלו, זה איתות מאוד מאוד ברור, ואני אומר לך, וזה עוד עצה, אם אנחנו כבר נותנים עצות לנתניהו, אני מתווכח המון בפייסבוק על הדברים האלה, ואנשים שאומרים לי, נתניהו לא יעשה את זה, מה אתה מדבר? 10 שנים הוא לא עשה את זה, גם עכשיו הוא לא יעשה את זה. זה טענה. מה פתאום שהוא יעשה את זה? זו טענה. אז אם אני הייתי צריך לייעץ לו, ונגיד עכשיו לא לבקר אותו, אלא לייעץ לו, הייתי אומר לו, סמן שאתה הולך לעשות את זה, על ידי זה שתשים 2-3 שחקנים חזקים ברשימה שלך, שחושבים כמו שלמה קרי, כמו עמית הלוי, כמו אריאל קלנר, כמו לוין, כמו אמיר אוחנה, שהוא אל הניגוח. אפשר לשאול למה אתה מצביע בבחירות הקרובות? ריקלי, מה קרה לך היום? אני שואל על השחבר'ה. לא, לא, בסדר. חבר'ה, בימין עדיין מותר לדבר. למה אתה לא שואל אותי? אני שאלתי אותך, אמרת לי מה אכל. שאל עוד פעם. למה למרות חוסר המשילות? כן. למרות חוסר הטיפול בעניינים משפטיים? לגמרי. תקשיב, מפלגה... כי מה, תענה לו? לא, כי מפלגה זה קבוצת כדורגל. אני מכבד את זה. תשמע, גם אני אצביע מאכל, זה מבאס אותי, זו האמת. זה מאוד, זה עצוב לי. תקשיב. כי אני מרגיש שעושים איתנו צחוק. תקשיב, אני אגיד לך משהו. אז אני לא מוכן לתת את הקול שלי מראש, אם הדבר הזה, אם בדבר הזה, אני לא אראה שהליכוד מרים את הדגל. אתה לא תצביע לליכוד. אני לא רוצה, אני לא אבטיח שאני אצביע לזה. גדי טאוב, תודה רבה לך. תודה גדי. תודה. אנוני טייל, תודה רבה גם לך. תודה ריקלין. נעמת לנו מאוד. ועכשיו, אנחנו עוברים לארל סגל ונווה דרומי, שהכינו היום תוכנית במיוחד מיוחדת, קצת יותר מיוחדת מאתמול, וקצת פחות מיוחדת ממחר. אני שמעתי, שמעון, שמעתי את הרהורי, את הספקנות שלך, קלטתי. מישהו פה מתחיל להריח לי סטייק. ריח שרוף של סטייק שרוף. מה קורה פה, שמעון? טוב, ערב טוב לך, ודש לגדי ידידי, חברי, ולארנון, תודה.